אני הגעתי ארצה בגיל 5. אמא שלי נפטרה עוד חני עולים לפני עדן, ונכנסנו בלעדיה ארצה, אבא, שלושה ילדים. גרנו בבנגדיר במאהל בעולים. אחרי זמן מה, אבא שלי לקח אותנו לירושלים, כי הוא רצה מאוד לגור בירושלים. פרנסה לא הייתה לו, הוא לא יכול היה לצאת לעבוד, כי היה צריך להיות איתנו כל הזמן. ואז הוא שאל אם יש מוסד שאפשר להכניס אותנו באיזשהו יוכל ללכת לעבוד, ואנחנו נהיה בצורה מסודרת במקום כלשהו. הוא פנה לרב בבית הכנסת, ואז עלה רעיון שיש זוג תימנים שהם עריריים, אין להם ילדים, מצבם הכלכלי בסדר, ואולי הם יוכלו לעזור לנו. וככה נוצר הקשר. אבא שלי בהתחלה היה איתנו, אחר כך הוא עבר, הוא חיפש עבודה, הוא עבר לרעננה, ואנחנו נשארנו אצלם. ובשבילם זה היה קודם כל מצווה לעזור לגדל את היתומים, ושנית, גם בשבילם, כאילו אנחנו נהיה הילדים שלהם, ההמשך שלהם. היום שאני כבר סבתא וסבתא רבא, זה משהו מדהים. איך אדם נותן את כל כולו, את כל מה שיש לו, לילדים שהם לא שלו, לא קשרי משפחה בכלל. ואהבה ללא גבול. אבא ישראל ואמא נעמי, וגם אבא שלי מולידי, אבא ההורה שלי, הוא גם היה שמו ישראל. הסבא ישראל, זאת אומרת, אבי המאמץ, הוא הזמין עבור הילדים שלי, כשהם התחילו, סיפרתי לכם שהם קראו בתורה. הוא בשמחת תורה. כל ילד היה לו ספר, והם רק מדברים ספר תורה שלהם. לי יש קצת רגשות ככה. שלא הבנתי את גודל המעשה בשעתו. אי אפשר להחזיר את הגלגל אחורה ולחזור. המסקנה שאדם צריך להודות על כל דבר, גם מההורים הטבעיים. ההורים נותנים הכל.